כן, בואו נראה את השאלה הבאה. נתון לנו משולש, כמו כן נתון לנו ש-BE ו-DC הם תיכונים. מה זה תיכון? יוצא מקודקוד וחוצה את הצלע ממול. יוצא מקודקוד וחוצה את הצלע ממול. זאת אומרת AD שווה ל-BD. אבל זה לא מה שחשוב בשאלה הזו. כמו כן נתון לנו שהתיכונים האלה שווים זה לזה. התיכונים שווים זה לזה. צריך להוכיח שמשולש ABC הוא משולש שווה שוקיים. אני הולך להוכיח את זה על ידי זה שאני אראה שזוויות הבסיס של המשולש הזה, זווית C וזווית B, שוות ביניהן. אם זוויות בסיס במשולש שוות ביניהן, אז המשולש הוא שווה שוקיים. אז בואו נראה. קודם כל המשולשים האלה שווים ביניהם. אז בואו לצורך ההפשטה נקרא, נחלק אותם בגודל, נקרא שכל אחד מהם הוא בגודל של 3x. BE שווה ל-DC וכל אחד מהם 3x. עכשיו אני רוצה להראות לכם איך אני מחלק את הקטעים פה של התיכונים. בעזרת המשפט הזה, המשפט אומר ששני תיכונים מחלקים זה את זה לשני קטעים, כך שהצד הקרוב לקודקוד גדול פי 2 מהצד הקרוב לצלע. מה הכוונה? תיכונים, שני תיכונים שנפגשים, הם מחלקים אחד השני ביחס של 1 ו-2. 1 ו-2. כאשר תמיד החלק הגדול הוא קרוב לקודקוד, קרוב לזווית. 1-2. במקרה שלנו יש לנו תיכונים שהם גם שווים ביניהם. כן? אם לדוגמה זה היה 6, אז זה היה 2 סנטימטר וזה היה 4 סנטימטר. ואם זה היה 9, אז זה 3 וזה 6. אוקיי? הם לא חייבים להיות שווים, אבל הם מחלקים את עצמם ביחס של 1 ל-2. זה מחולק ביחס של 1 ל-2, זה ביחס של 1 ל-2. במקרה שלנו הם שווים ביניהם, וקראנו להם 3x, אז בואו נראה איך זה מתחלק. אם זה 3x, אז זה יהיה x, וזה יהיה 2x, על סמך המשפט הזה. אותו דבר זה. זה יהיה x, וזה יהיה 2x. ברגע שהבנו את המשפט הזה, וחילקנו את זה בצורה ברורה, כן? לא רציתי לקרוא לכל הדבר הזה x, ואז להגיד זה שליש x, וזה שני שליש x. זה היה אותו דבר, רק פשוט אולי קצת יותר קשה לעין. ברגע שהבנו את המשפט הזה, אז פתרנו את השאלה. ולמה? בואו נסתכל על המשולש BOC. משולש BOC הוא משולש שווה שוקיים, כי הרגע הראינו ש-BO שווה ל-CO שווים כל אחד ל-2X. ולכן הזווית הזו סימנתי B2 וזווית C2 שוות ביניהן. עכשיו בואו נראה לגבי זווית C1 ו-B1. אני הוכיח שהמשולש הזה חופף למשולש הזה. איך? אז יש לנו צלע שווה לצלע, עוד צלע BO שווה לצלע CO, ויש לנו פה זוויות נגדיות שוות. אז יש לנו שני משולשים חופפים על סמך משפט צלע זווית צלע. צלע זווית צלע. אם המשולשים האלה חופפים, אז זווית C1 שווה לזווית B1, זוויות שוות במשולשים חופפים. אז בסך הכל הראינו ש-B1 שווה C1, והראינו ש-C2 שווה B2, אז כמובן שהסכום שלהם יחד שווה ל-C1 ועוד C2, שווה ל-B1 ועוד B2. סך הכל זווית B שווה לזווית C. אם הזוויות האלה שוות, אז יש לנו פה זוויות בסיס שוות, ולכן משולש ABC הוא משולש שווה שוקיים. זה הפתרון לשאלה הזו. אתם מוזמנים להשאיר לי בתגובות למטה שאלות, לכתוב לי שם של ספר, מספר עמוד, מספר שאלה, ואני אעלה את הפתרון. כמו כן, מי שצופה בסרטון והוא לא באתר שלי, מוזמן להיכנס לאחד מהאתרים האלה, לצפות בפתרונות ולשאול שאלות. כמו כן אני אשמח אם תעשו שיתוף עם החברים שלכם, תעשו אהבתי, תעשו לייק ותשתפו את חברים שלכם באתר הזה. אני אודה לכם מאוד. תודה רבה, להתראות, ביי.